אם עכביש אוכל את החרקים שהוא תפס, זה נקרא אלימות ברשת. כי הוא טוב איזה. תדעו לכם, בוא נעשה סגולות התניה. סגולות התניה. באמירת אותיות התניה, התניה סגולה נפלאה להצלה. חברים עיקרים, בשביל זה אנחנו לומדים, אחד הסיבות שאנחנו לומדים תניה, שבעזרת השם, שכל אחד שצריך ישועה פרטית, או ישועה כללית, שנזכה למשיח, תגיע. אז ברוכים הבאים לתניה גדולה בקטנה. תניה גדולה בקטנה. שיעורי תניה, 22 דקות בערך. אין בעיה להתחיל באמצע. היום אנחנו מתחילים עם פרק ח' ויש לנו רב אורח היום, הרב שרגא זלמנוב, ברוך ברכה לפודקאסט שלנו, לוידאו פודקאסט, יוסף סגל כבר איתי, ואנחנו מתחילים פרק ח', פרק ח', זה המשך ישיר לקודמו, נכון? פרק כן. ז', מה אנחנו לימד יוסף? במילה אחת, הפרק הזה, בעצם הרבה פרקים מתחילים לנו נושאים חדשים, הפרק הזה הוא במשך ישיר, בעל התניה דיבר בפרק הקודם, על על טיפת נוגה, בעצם על מה שנקרא לעבודה היומיומית של יהודי, לקחת מה שנקרא את הקליפה, ואמרנו שזה יש שני סוגים, שיש כימל קליפות הטמאות שהם לגמרי שייכים לטומאה, כן, קליפה אמרנו שהיא מכסה על הקדוש ברוך הוא, מכסה על הקדושה, ולעידך אמרנו שהיא, אבל יש קליפת נוגה שהיא מה שנקרא דרגה היא קליפה, אבל היא דרגה נוספת, למה היא ממוצעת בין הקליפות לבין הקדושה, היא קליפה עונה, היא מכסה, אבל יש בה איזשהו נוגה, איזשהו אור שאפשר להעלות אותו לקדושה. וסיימנו עם זה שיש את המאכלות אסורות, את הביות אסורות, שהן לגמרי מהקליפות הטמאות, אין להם אפשרות להעלות אותם לקדושה, אמרנו רק על ידי תשובה מאהבה, שזו תשובה גדולה מאוד, רק על ידי אפשר להעלות את החיות לקדושה. וסיימנו עם הרעיון הזה ש... בכל מצב אפשר לתקן את זה, אפילו בביאות אסורות, אפילו אם נולד אמרנו, חשב ישמור ממזר, ילד שהוא בא מייסורים, גם אותו, גם את זה יש דרך, מה שנקרא, דחק ונכנס, ואין דבר עבוד. אבל בפרק הזה מגיע בעל התניה, הוא אומר לנו, כל מה שדיברנו בפרק הקודם, זה היה פחות או יותר, בעיקר על תאוות, שיצר הרע של יהודי, שנקרא. מה זה יצר הרע של יהודי? תאוות אסורות. הוא אומר לו, תאכל, תשתה, הוא לא אומר, תאכל לשם ישמור בשר בלי שחיטה. תאכל בשר עם שחיטה כשר, אבל תאכל אותו בשביל ליהנות. מה אתה חושב, מכניס את הקדוש ברוך הוא בכל דבר? תאכל לשם האכילה, תהנה, יש לך בשר, עשית מנגל טוב, תאכל, תהנה. זה יצר הרע של כוח, כן, אמרנו, זה של יצר טוב. זה, מה שנקרא, זה יצר טוב, אבל של יהודי. קליפת נוגה. קליפת נוגה. כאן, אומר בעל התניה, מגיע מצב שיהודי מתאבל ליצר הרע של גוי. איך שהוא קורא לזה פה, זה שד משדין נוכרעים, מהשדים של הנוכרי, בדיוק. וכאן בפרק הזה הוא בעצם בא לדבר לנו, אז בעצם התחלנו לדבר על זה בפרק הקודם, אבל הרבה דבר, השארנו את זה כמו שהדיבר על הקמן, הוא אמר, לדוגמה יש כמה דרכים לתקן את זה, אמרנו, יש, הוא דיבר על חיבוט הקבר, כף הקלע, בפרק הזה הוא יסביר, נראה את זה עוד רגע, אבל הרעיון, במילה אחת הוא הולך לסיים לנו את הביאור, של מה קורה עם יהודי, לא בצד של הקדושה, אבל לעומת זה, מתאבל לא רק ליצר הרע של יהודי, אלא גם ליצר הרע של גוי, איך זה בכלל קורה, נדבר, ומה התיקון לזה, איך אפשר להתגבר גם על זה. אז לפני הכל, יש לנו פה ברזלים, שזה מטבעות לצדקה, יכול להיות או ברזל לחרב, או יש לנו פה מטבעות לצדקה, מקליפת נוגה. בואו נרים את זה לקדושה, נעשה צדקה משותפת, בעזרת השם, נעשה ונצליח ונשפיע לטובה. לצדקה שמקרבת את הגאולה. נעשה את זה לחיים קטן, חברים? חיים לחיים. ברוך אתה אדוני למלך העולם שהכל יהיה ברוך. ברוך אתה אדוני למלך העולם שהכל יהיה ברוך. לחיים שנכון לעשות את מה שהקדוש ברוך רוצה מאיתנו. אמן. בדרכה של הרבי, בכוחות מיוחדים. חיים לחיים. חיים לחיים. יחי המלך המשיך לחיים. עוד הרב שרגא, אז איך אתה מסכם את פרק ח' או מתחיל את פרק ח'? סכם עוד לפני שזה. כן, רק סיכום קצר כזה. תקדים. תקדים, הקדמה. טוב, יש פה עניין של, יש הכי בדיחה, שפעם יהודי בא עם כלב לעלות לאוטובוס. אז באוטובוסים הישנים של דן, אני שואל את הכרטיסן, אפשר לעלות עם כלב לאוטובוס?
הכרטיס הננה לו מותר, אסור, אסור, מותר. או, מותר, אסור, אסור, מותר. כאילו מותר לעלות? לא. אם הוא, אם מותר... הוא קשור, אם... אסור, מותר. אם הוא... אז אסור, מותר, לא. מותר, אסור. בדיוק. פה בעצם זה מה שיתחיל להסביר. אסור, כאילו מה... יש דברים בעולם שאנחנו לא יכולים לעלות לקדושה. הרי באנו לעולם לעלות את העולם לקדושה, להפוך את העולם שיהיה ענווהו, איך שדיברנו בשיעור הקודם. אז פה יש דברים שאנחנו יכולים לעשות את זה. זה קליפות אסורות. ועל זה הוא מתחיל את הפרק הזה. זה נקרא שאתה רוצה לעשות משהו שהקדוש ברוך הוא לא נתן לך תפקיד לעשות אותו. אתה אומר, אני יוכל, איך היה, יש יהודים, פגשת הרבה פעמים כאלה יהודים, שאני אפתח את החנות בשבת, אבל ניתן מזה לצדקה. או. הקדוש ברוך הוא לא ביקש ממך, תעשה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש ממך, לא מה שאתה רוצה. זה בעצם העיקרון של הפרק הזה. זה דוגמה יפה, באמת, לפתוח את החנות בשבת, וטובל ושרץ בידו. חברים יקרים, שוב פעם, אתם יכולים להתחיל להיות, לראות את הפרקים הלא מהאמצע, מההתחלה, מהסוף, זה לא משנה, אנחנו נשתדל לבאר את הכל, ואין בעיה להתחיל עם זה אפילו עכשיו, אם התחלתם עכשיו, ויותר חשוב, בבקשה, אם אתם יכולים עכשיו, ברגע זה, לחוץ לנו לייק, לשתף, ולספר לחברים, על תניה גדולה בקטנה, יוסף, תפתח לנו ציטוט, תתחיל, פרק כן, ח' כן, אולי לפני הציטוט נתן סיפור. סיפור, בכיף. סיפור. סיפור חסידי. סיפור חסידי. פרק מתחיל עם מאכלות אסורות. כמו שהרב זלמנו הזכיר, אז יהודי שרוצה מה שנקרא לקחת מאכל, ואני דרכו יעלה לקדושה. אומרים לו, אם זה לא מאכל כשר, אז אל תנסה, כי זה לא מה שהשם ביקש, וזה גם לא יצליח. זה נוגע לאיסור, דיברנו על זה גם קצת בפרק הקודם, על האיסור של מאכל אסור. מאכל אסור זה דבר מאוד כללי, זה יכול להיות אפילו דבר שהוא קשר, זה לא חייב להיות בהמה טמאה, זה יכול להיות בהמה שלא נשחטה כראו, יש הרבה הרבה דינים, לא בחינם הכשרים ודואגים תמיד שיהיה הכשר טוב, מקפידים, כי הכשר זה דבר שאנחנו אומרים, זה בנפשנו הדבר, זה להעלות את זה לקדושה, וזה הדרך לדעת שזה מותר, שזה שייך אלינו. אנחנו נבדלים מהגויים, מאומות העולם. מסופר שהיה הרבי הרביעי של חסידות חב"ד, הרבי המהר"ש, זה מורינו הרב שמואל, שדווקא את הסיפור הזה הרבי מלך המשיח שליטה מספר במאמר הראשון שאיתו הרבי קיבל את הנשיאות, ככה בגלוי לעינינו זכינו שהרבי אמר מאמר מיוחד, סיפר סיפור, והסיפור סיפור מכל הרבי, מכל אדמור מחסידות חב"ד, על הרבי המהר"ש, רבי שמואל, סיפר את הסיפור הבא, זה קשור לפרק שלנו, שהיה הרבי שמואל, הרבי המהר"ש, היה פעם אחת שהוא ביקש לנסוע לצרפת ולזכור בית מלון מאוד מאוד מיוחד. אני לא טועה, מסופר שזה היה 200 פרנק ליום, זה היה סכום אז מאוד מאוד גדול, כל יום בבית מלון. הוא ביקש מה שנקרא בית מלון, the best, הכי טוב שיש. מה הרבי מהר"ש, זה נקרא לובביץ', הקטנה, בעיירה, מלונות, זה, אבל כן. ככה ביקש, אז הרבי אומר... הכי טוב של הכי טוב. כן, אז הלכו וסחרו, והרבי ראה שישתכן במלון הזה. וסתם רק להמחיש את כמה הזמן של הרבי המהר"ש היה מאוד יקר והיה מאוד נשמר, הרבי מתאר שם מאוד מאוד הקפיד, אבל פה פתאום כמה ימים לוקח מה שנקרא חופשה לבית מלון, אבל לא הבינו מה העניין, אבל אם הרבי אומר, מה שנקרא המזכירים של הרבי הלכו וסחרו והרבי היה שם. אחד הימים שהוא שם, אז הוא ביקש לקחת אותו לחדר של המשחקים, מה שנקרא הימורים, בלשון של היום, אנשים משחקים שם, מהמרים על כספים, זה גם דבר בעייתי בפני עצמו, לא נדון בזה היום, אבל זה גם התורה אומרת, משחק בקוביה, זה דבר שפוסל יהודים מלהעיד, מהכשרות שלו, בכל אופן, אבל הוא הולך לחדר, מה שנקרא, יושבים, שותים ומאמרים. זה היום... כן, הוא גם אמר איתם? לא, לא, חס ושלום, הרבי לא ישב ואמר, הוא ביקש ללכת לחדר. איך אמרנו פה, יש דברים אסורים, לא שייכים בכלל, אין מה לנסות לעלות. והוא מבקש להגיע שם לחדר, והוא נכנס, יושבים קבוצה של משחקים, משקיעים שם ויושבים, באמצע הרבי המהר"ש ניגש לאחד היהודים שמשחק שם, יהודים, אחד האנשים, והרבי, החזות החיצונית לא דווקא מידע שהוא יהודי, והרבי המהר"ש אומר לו, אמר לו את זה ביידיש,
יונגרמן, בעברית זה אומר אברך, יהי נסך מטמטם המוח והלב, הוא סיים את זה באמירה, זה יעיד, זאת אומרת, תהיה יהודי, היה יהודי. במילים פשוטות, אמר לו, אברך, מה שאתה, פחות, הוא לא דיבר כל כך על מה שהוא שיחק שם, או לא היה נושא, הוא שתה עם הגויים, ישב עם הגויים, ויש שהוא שותים ומשחקים. הוא אמר לו, יהי נסך מטמטם המוח והלב. היה נסך. הוא אמר לו, תהיה יהודי. כאילו, שנקרא, איפה אתה? אתה לא שייך לזה. ורק להעיר, שנקרא, אם לא כל השומעים יודעים מה זה יהי נסך, במילה אחת, יין, אסור לנו לשתות יין עם גוי. המושג יהי נסך נקרא נסך, כי הגוי, מה שנקרא, שהוא לוקח את היין שלו, אז הוא מנסך אותו לעבודה זרה, לשמור על הפסלים, לאלילים, אבל לא רק אם אנחנו גוי, מה שנקרא, מגיע ומנסך את היין. התורה אוסרת לנו בכלל לשתות עם גוי, כי אפילו אם הוא בעצמו לנסך את זה, איך שהתורה אומרת, אם יהודי ישתה עם גוי, אז אחרי זה הוא יתחבר איתו, ויתחתן איתו, ואז יביא את הבת שלו, וילך להמר איתו, ויסית אותה, ואת הנכדים שלו, ללכת ולעבוד עבודה זרה, במילא לא שותים עם גוי. אנחנו יודעים, זה דבר שאם, מה שנקרא, ארוחה, יש עכשיו גוי שיושב בצד של השולחן, מה שנקרא, הביאו עכשיו שולחן שבת, ויש איזשהו גוי שמתקרב, הכל טוב, והוא רוצה להתעניין ביהדות, אפשר להביא אותו לאכול, אבל היין, עד לפה, היין לא שייך אליו. שזה מביא מיין מבושל. לכן, יש פתרונות, היין מבושל. הרבי, מה שהרבי עושה בהתוועדות, מגיעים לפעמים גם גויים לראות את הרבי. הרבי, בגלל שהיין של הרבי גם לא תמיד מבושל, בפסח, אבל גם מיין מבושל. בכל מצב, הרבי תמיד צם, אפשר לראות בהתוועדות, כיסוי חום על היין, מה שנקרא, יש עידור, לפנים מעידור, לא רק שגוי לא ייגע ביין, וישתה מהיין, אפילו שלא יראה את היין. יחשוב עליו, לך תדע מה הוא זה. אז הרבי מכסה את היין, זה הפתרון הכי טוב. מבושל, כמו שאמרת, רוצים להדר יותר, אפשר גם לחסות. לכן גם העיונות שלנו, מה שעושה, קונים יין, תמיד יין קשר, זה עם שני חותמות, חותם בתוך חותם, יש לנו את הפקק שם, או פקק פלסטיק, מעליו עוד חותמת. יש הרבה עניין קשור. זה לא רק לניקיון, זה עניין שקשור. בוא נמשיך, כל אופן, מה אני רוצה לספר? אז מאוד חשוב, חבר'ה, לסיים את הסיפור שלנו. לא כל יין הוא קשר, צריך לבדוק שיהיה לפחות שתי חותמות. אבל רק נסיים את הסיפור, לפני שאנחנו ניגשים חזרה. גם מבושל. יין צריך להיות גם מבושל וגם עם שתי חותמות. אז אם באמת חשוב להקפיד, עשה אני משהו למעשה, רק נסיים את הסיפור, מה היה עם אותו יהודי? מה היה? זה רק לא את הפצצה, והמסופה שאחרי המערש היה כל כך בהתרגשות, שהוא הלך והתיישב על איזה כיסא, עכשיו מה שהיה שם הנועל בבית מלון, זה שהוא היה מה שנקרא, לא היה מעלית, נועל של לפני כמה, לא יודע, 150 שנה, כמה שנים, אז היו מה שנקרא בבית מלון כיסא מיוחד, מרופד כזה נוח, מסתבר, ומי שהיה יושב עליו, היו יודעים, זה השירות, לוקחים, מגיעים כמה משרתים, מעלים אותו קומה. מעלית ידנית. רבי מהרש היה כל כך בהתרגשות, הוא לא שם לב, הוא התיישב על הכיסא ומעלים אותו לקומה רביעית. והוא בכלל, העלים, בפתע התעורר, הוא אומר, סליחה, לא, בכלל לא התכוונתי, כאילו, הוא היה בהתעוררות, הוא אמר לו את זה, מה שנקרא, מעומק הלב, מהפנימיות. והם אומרים, שהרבי צועק בהתוועדות, הרבי מדבר, שהרבי מדבר משהו, זה לא נסף ולחוץ, הרבי מדבר אלינו, מה שנקרא. אז הוא אמר לו את זה, הוא היה כל כך בהתפעלות, ואחרי זה הוא חזר לחדר שלו, ומסופר שלא עברו כמה שעות, ואותו אברך, שמסתבר שהוא היה יהודי, הגיע ושאל איפה החדר של הרבי, הוא רוצה להיפגש, ומסופר שהוא הגיע לרבי, וביקש מהרבי תיקון ותשובה, והרבי מסיים שיצא ממנו משפחת קרעים וחרדים, כי דומה אני אחרי זה גר בצרפת, אבל רק רואים את הכוח של הרבי כמובן, אבל אהבת ישראל שיש לרבי, ללכת, לדאוג לאותו יהודי בקצה העולם, בצרפת, לא יודע איפה שלא יהיה, ולנסוע ולהחזיר אותו, ולדאוג לכל המשפחה שלו, אבל חזרה לענייננו, מה שאפשר ללמוד מזה, חוץ מאהבת ישראל, ולהתקשר לרבי, שהרבי נותן לנו את הכוח, זה המאכלות אסורות, פשוט לדעת שיש דברים שלא שייכים, איך שהרבי אמר, מטמטם את המוח והלב, זה לא שייך, אני אקח את היין, אני אעשה עליו קידוש, אם זה יהיה נסך, אם זה גוי נגש, אותם מזה, זה לא שייך אלינו, אל תנסה לעשות קידוש, כי זה פשוט לא יעלה לקדושה. חזק וברוך. נתחיל לקרוא, יש לך למה להוסיף עוד הרב? נמשיך לקרוא. נקרא עם יפים. יאללה, נפתח קיטור, פרק ח', ברוך השם. רבי שניאור זלמן, בעל התניא, ועוד זאת במאכלות אסורות. שלכך נקראים בשם איסור, כי למה אמרנו, למה הם נקראים איסור? אז הפרק הקודם הסברנו, איסור מלשון קשור. מה שהבדיחה, שהוא כלב קשור, אז אי אפשר, אז להבדיל, אותו רעיון, אז כן, לא כל כך להבדיל, אז עבר האיסור הזה, מאכל או כשר יין נסך לדוגמה, או בשר שלא נשחט, או בשר של בימת מאז, הוא איסור, הוא קשור בידי הקליפות. זה הפרק הקודם פה, הוא אומר עוד ביור, למה הוא נקרא איסור? כן, מפני שאף מי שאכל מאכל איסור, ולא הודה לשם שמיים, לעבוד השם, כן, כמו הוא רוצה לקדושה, בכוח אכילה היא,
כן, ניתן מזה צדקה, אני אקח את זה לקדושה, וגם, לא, לא רק שהוא התחייב, מה שנקרא, פעל ועשה כן, הוא לא אמר, אני אחרי זה ייתן צדקה מהדבר הזה, הוא הלך ונתן, בפועל ממש, כן, וגם פעל ועשה כן, וקרא, והתפלל, פה הוא מדבר על אכילה, בכוח האכילה היא, אחר שאתה יין לא כשר, ואוכל לא כשר, ואכל, ואומר, אני עושה, עכשיו יכול להיות שאפילו לא ידע, כן, בלא הודע, הוא לא ידע בכלל שזה מאכל אסור, אנחנו מדברים כל הזמן שהוא יודע, תימנע, אדם לא הגיע בטעות, לא ידע מה שנקרא שהמאכל הזה אסור, אכל ושתה אותו, ואחרי זה התפלל, ואכל, ופתאום אחרי שהוא מסיים את הכל, הוא קולט שבכלל, זה היה משהו אסור, התבלבל. גם אז, אמר אדמור הזה, כן, אין לזה תקנה, זה לא שבשוגג זה פחות, אין לזה תקנה. כן, אין החיות שבה. אבל כן, בן אדם, נגיד, אנחנו תמיד אומרים בתוך הבדניקים, בוא, אתה רואה מישהו אפילו במקדונלדס שלו קשר פה באמריקה, אתה אומר לו, בוא תניח תפילין. נכון, אבל המטרה שלי בתפילין, דבר ראשון זה שנעזוב את העבירה, יקיים מצווה אחרת, כבר מנעתי אותו מלהמשיך לעשות עבירה. דבר שני, אתה צודק, באמת המטרה שהתפילין יעוררו אותו, שאני זוכר כמה יהודים שאמרו שמע ישראל, אתה רואה התעוררות שוב, אבל הוא הפסיק ל... את המצווה תפילין הוא עשה, כמו שפה בדוגמה... שוב, לא להרבב, באמת אגב, אתה מזכיר, זה לא נקודה של התניא, הרבה שואלים, אבל אתה רואה בן אדם שחב אכל מאכל אסור, אכל לשמור חזיר, דבר אחר, דבר אסור. אתה רוצה לו להניח תפילין? אין קשר. הוא עכשיו עשה עבירה הפוך, בוא נמנע אותו, נתן לו לקיים מצווה. התפילין שלו כן יעלו לקדושה. התפילין יעלו לקדושה, אבל המאכל אסור שהוא עשה, יהיה לו מאוד קשה. רק לעתיד לבוא, הוא אמר, הוא יעלה, או כשאמרנו התשובה מהעבר הבא, שוב, תמיד יש דרך לתקן, אבל באופן כללי צריך לדעת, מאכל אסור לא שייך לקדושה. יש תמיד דרכים, כמו שאמרנו, עוקפו, ודרכים מה שנקרא מיוחדות, אבל באופן כללי זה לא שייך. אם אמרנו במאכל היתר, שעכשיו אכלתי אותו, לא לשם שמיים, סתם אכלתי בשר, אחרי זה אני אלמד בכוח הזה, אדם שאכל בשר במאכלות כשרה, סתם בשביל התאווה. שנייה אחרי זה הנחתי לו תפילין, באותו שנייה מיד הבשר עלה לקדושה. אם הוא אכל מאכל איסור, זה כבר יותר, העסק יותר מסובך. זה לא יכול לעלות. אפילו אם הוא התכוון עכשיו לעלות. המאכל לא יכול. המאכל לא יכול לעלות. ועוד שנייה נראה, צריך תיקון מיוחד בשביל זה. כי התפילין ודאי קדושה בפני עצמם, אין אפשר להרבב. מה הרב רוצה להגיד? אפשר טוב. אז אומר בעל התניא, אין החיות שבעולם מתלבשת בתיבות התורה והתפילה כמו היתר. הזכרנו ביתר שזה כן עולה. למה? מפני איסורה. בעצם זה אותו טעם שהזכרנו. לא טעם נוסף, אותו טעם מפני איסורה בידי הסתרה. היא אסורה. בלשון קשורה בידי הסתרה אחרה, הצד האחר, הצד שכנגד הקליפות, משלוש קליפות התנועות. הוא ממשיך בעלתניה יותר מזה, ואפילו איסור דה רבנן. יבוא יהודי ויגיד, שמה, יש דברים שמסורים מתכתחילה. יש דברים שהוא רק איסור דה רבנן, כן, לא כל, יש דברים שהתורה אסרה לאכול, אמרנו חזיר לדוגמה שם ישמור. חלב ישראל, למשל. חלב ישראל, זה איסור דה רבנן. אז כאילו, אדם שאוכל חלב עקום, חלב... תחבד זה ודאי, תמור מאחורי הלב. כן, האמת שהרבי מדבר על זה, באמת שמאכלות עקום גורמים לספקות באמונה, כאילו. כן. שזה לא, התורה, מה זה אגב חלב עקום במילה אחת? יש לזה הכשרים, ועדיין זה, יש לזה בעיה, בעיה רצינית. במילה אחת, מה זה חלב עקום? חלב שלא, שיהודי לא שמר עליו משעת החליבה. אפילו אם זה נעשה עם כל היורים ולא יבבו כלום, עצם זה שלא היה יהודי, שמעת והשגיח. זה לא חכמים. שם הטעמים שמורים להם, לא ניכנס עכשיו לפרטים, אבל... כן, זה לא שיעור. אם יהודי עכשיו אוכל חלב עקום, יש לזה עיון, אוכל יש מהכשרים ש... לא, בלי... בלי להיכנס להכשרים ועניינים, הרעיון... כתוב חלב עקום, חלב נוכרי. אז ההקפדה על חלב ישראל... זה גזירת חכמים, זה מה שמונס... גזירת חכמים, או. זה, אני רוצה את הדוגמה של גזירת. או, דוגמה טובה. אז יהודי שיגיד לעצמו, אם אני, זה רק חכמים אסרו את זה, אז אולי מותר לי למה שנקרא, אולי זה כן אני יכול לעלות לקדושה. אבל בחלב עקום כבוד הרב, יש רחמים אחרים שכן התירו את זה. גם אותם שהתירו, זה לא הפלפול שלנו. לא ניכנס לדיון. לא ניכנס לדיון הזה. גם אלה שהתירו, מי שישים לב, הם אומרים, זה בלית ברירה, עם כל מיני... כולות ו... כן, בוא נגיד, ללימוד זכות על מי שכבר עושה את זה, אפשר ללמד עליו זכות. אבל באופן כללי, אדם שבא עכשיו לגשת, אז הוא יבוא יהודי ויגיד, אולי אני חבא, זה דבר שהוא רק מחכמים, אז אולי אני אוכל לבוא וכן לעלות לקדושה. אומר אדמור הזקן, אדרבה, הפוך על הפוך. שחמורים דברי סופרים יותר מדברי תורה חולו. אדרבה, אנחנו יודעים בכלל שדברי סופרים יותר חמורים, כן, הלשון זה חמורים, דברי סופרים יותר מדברי תורה. במילא, דווקא דברים שחכמים אסרו, יש להם מקום מסוים חומרה יותר גדולה. ממילא, יהודי צריך לדעת שדבר אסור לא שייך אליו. אין לי מעלות לקדושה, כי זה פשוט לא מה שהשם רוצה ממני.
ולכן, אומר בעל התניא, גם יצר הרע וכוח המתהווה לדברים האסורים, הוא שד משדין וכרעים בלוח התיקון. הזכרנו את זה כבר שהיה. הרבי שליטה, מלך המשיח, הוסיף בסוף התניא, לוח התיקון, כל מיני תיקונים שנשמטו, סמזרו, כן, נסיים עם זה, אז הוא אומר, אז מה זה, שדין וכרעים, שהוא יצר הרע, של אומות עובדי גילולים, אז הרבי, מה זה אומות עובדי גילולים? של אומות העולם. שייך במקורו לגויים. כן, אז בעצם זה לא רק עובדי גילולים שעובדים עבודה זרה, כל אומות העולם. אז בעצם, כשהתחלנו עם זה את השיעור, מה שייך ליהודי, תאווה ליצר הרע של גוי, הרי הוא שייך רק ליצר הרע של קדושה, כן, שנפשותיהם משלוש קליפות הטמאות. אז הוא אומר, מה זה שייך אלינו? אומר הרבי, זה מתחיל עם דברים מותרים, ולאט לאט, שיעור הבא נאריך בזה יותר, בעזרת השם, אבל הרעיון, זה מתחיל מדברים מותרים, זה מתחיל מדי שהוא רק אכל מאכל מותר, לא לשם שמיים, ואז גלש והגיע עם זה לדברים אסורים, שזה יצר רק כבר של קליפות הטמאות. אז אתה יודע, הוא קורא לזה שד משנין. מה זה שד? למה זה? אז מופיע בספרים שבעצם כשהקדוש ברוך הוא התגלה לאברהם והראה אל אברהם ליצחק וליעקב באל שדאי. זה שדאי, זה שד עם יוד. כשמכניס את הקדוש ברוך הוא, אז זה שדאי. אבל אם אתה מכניס, מוציא את הקדוש ברוך הוא, זה שד. חזק וברוך. נזכיר רק לצאת בקדושה, ולא חטא שלום להפך, שתמיד נהיה ב... חברים, לא נשכוח לשתף, ולהיות כמה, וזאת תכתבו אמן, שנהיה תמיד בצד של הקדושה, ותמיד נעשה רצון של הקדוש ברוך הוא, ושכל שדאי, שומר דלתות ישראל, ישמור עלינו תמיד, על הדלתות של הנשמה שלנו בעזרת השם, ושל הנפש שלנו, שהשם יתברך ישמור עלינו בעזרת השם, לא לשכוח לשתף. יש לי מישהו עושה דבר סיכום? אתה יודע שמוסבר, שאחרי אנחנו גם אם נעשה את המצווה לא לשם שמיים, בסוף הדרך, האדמו"ר הזקן מסביר שהטוב ביותר, הוא מנסה להביא אותנו לדרכמות טובות. מה קורה אם עשיתי מצווה לא לשם שמיים? מה קורה? אז מתוך שלא לשמה, בא לשמה, זה הביטוי של חז"ל. הרבי מסביר מה זה מתוך שלא לשמה, בא לשמה. אז את זה לא לשמה, איך זה פתאום יבוא לשמה? אז פירוש הפשוט זה, תעשה פעמים לא לשמה, בסוף תגיע ללשמה. אבל הרבי מסביר פה הרבה יותר עמוק. הוא אומר, בעצם כשאני עושה מצווה, אני יכול לעשות אותה בשני כיוונים. אם זה לשם שמיים, יצר הטוב המוביל. אם אני עושה את זה לשם עצמי, לשם השכר שלי, לשם אינטרסים אישיים, זה היצר הרע שלי עובד. אומר הרבי, היצר הרע שלי קיים רק בשביל שיהיה לי בחירה. למה הקדוש ברוך הוא בכלל הכניס לי יצר הרע? היות שאני צריך שיהיה לי בחירה, אז אני חייב שיהיה לי יצר הרע. היצר הרע הוא זה שגורם לי שיהיה לי את שני האפשרויות. היצר הרע הוא רק עד הבחירה. אחרי שעשית את המעשה, אין לו מה לעשות, הולך. מה שנשאר, זה יצר טוב. אז היות שעשית את המצווה, גם עם יצר הטוב שלי, כי גם היצר הטוב שלי רצה לעשות, אז זה נשאר. התוך שלו, המוכרי העץ, מה שנקרא, מתחבא שם איזה יצר טוב שדוחף אותך לעשות. זה, אם אתה מכניס יצר, זה ההבדל בין, בפרק הראשון כבר מסביר לנו, שיש הבדל בין יצר רע של יהודי ליצר רע של גוי. אבל אם אתה מוציא את הקדוש ברוך הוא משם, אין לך, אתה לא עושה את זה עם יצר, עם יצר הטוב שלך, אז זה שד משדין, חוזר לך. זה לא למצוות, זה רק לעבירות בגלל. חזק וברור. עוד משהו יוסף? שנזכה, איך אומרים, לגאולה שלמה, בגאולה לא יהיה שום מציאות של רע. לא נוכל להתאבות לדברים אסורים, לדברים כתוב את רוח אטומה ומן ארץ. הרב אומר לנו בנבואה שהנה זה מה שיחמה. שנזכה תכף ומיד. נהניתי מאוד איתכם, תודה רבה לרב זלמן, לרב יוסף, סגל. תניא גדולה בקטנה. לומדים טיפה לעומק את ספר היסוד של החסידות. לומדים בחברותה עם צבי וילור צידון ויוסף סגל. ברב אורח, הרב שרגע זלמן. ציפורים ומשלים על התניא.